הכנה לשינה. תחילת הכניסה לרוחניות היא מצב של עיבור, שמבטל את עצמותו ונכנס בעיבור לעליון. היינו, שמבטל אהבה עצמית, מלכות, רצון לקבל בעל מנת לקבל, ונכנס לכלים דה השפעה, בינה. וצריך להאמין שנשמתו הייתה דבוקה בבורא לפני שירדה בגוף, ועכשיו הוא משתוקק לחזור לאותו ביטול לבורא. על פי הרבש, מאמר 31, עניין יניקה ועיבור.